לא יודע איך לצאת מהסר כי איציק עמוק בתוך הסר אחרי איציק צריך לצאת מהסר ובכן אנחנו כאן עם אדון איציק שחזר מגמילה מסמים עכשיו איציק קצת מטושטש, הביאו לו הרבה אדולם כואב לו הראש, הוא כבר לא מתקשר יותר אבל בכל מכן אביא לכם את איציק שספר לכם איך היה במכון גמילה איציק ספר לה מצלמה איך היה במכון גמילה איציק איציק אני מדבר אליך אל תסתכל עליי בעיניים סגורות עכשיו אני יודע שעברת שבוע קשה אבל תגיד למצלמה מה עברת איציק למצלמה כן, עכשיו תגיד לה אתם לא מבינים את איציק, הם ידעו לכם שאיציק עבר שבוע קשה נכון אדון איציק? את כל הכסף הוא לקח לי לסמים את כל הכסף הוא לקח תגיד להם אדון איציק, תגיד להם תגיד להם איך שלחת הווינר, תגיד להם חכה אבל טעו אדון איציק עייף איציק איציק הולך למות איציק אכל יותר מדי, לא הנה הוא מתעורר איציק אוכל הבזקים של פלשבק הוא היה בגוע סמים תשתשו אותו קצת הנה הוא בא בוא תמיד שקה לאבא בוא לקנו אוהב אותך יותר ממני, מי? מי החיים שלי יותר? חביב שינשן שינשן איי! אתה מת! אתה מת! בוא אליי, בוא נלך לאכול, בוא איציק, בוא הולכים לאכול בוא לאכול איציק, בוא לאכול אפ עזוב עזוב בוא יא איציק מה אתה רוצה? תגיד לי בסוד מה יש לך? הלו איציק, איציק חבר, איציק תביא כיף? כיף בוא נלך בוא לאבא, בוא תגיד יפה שלום? סבבה איציק, קפוץ! איציק, קפוץ! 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 אבון זה בוא